היום בסיפור בדרך, אנחנו בג'ונגל אמיתי. אדוני, אתה יכול להזיז את הקרש שאני רוצה לחנות? ב-22 ביולי חודרים אנשי אצל דרך כניסת השירות של בית הקפה לרג'אנס, ומשם למרתפי המלון. יאללה שימות! למה לא צריכים לרוץ כמו מטורפים? ונשחטים. וואו! Walk, walk, fashion, baby, work it, move that bitch crazy. Walk, walk, fashion, baby, נעל וגוצ'י. הטייט של סטלה מקארטני ואדידס. חנות שנקראת בראבו. כאילו יש עוד איזה שני אנשים בעולם שיש להם את הנעל הזה. This was our life. And? ברגע שתקענו, והיה מאומר, התחילו מכות עם עלות. דחפו את כל הציבור בכוח עצום. רצו למי שתוקע בשופר. We're not cooking, it's a symphony. רק ללקוחות יש. למשכן המפואר שנבנה עבורו על ידי מפעל הפיס. יאללה, יאללה, סגרנו 50 שקל. אני לא מבין איך עוד לא חנקת את עצמך. Words can bring you down. איך רושמים כינוע? שבן לך לא פוגע. רע!